תקשיבו, אני עושה סרטון, תומר, תגיד משהו. משהו. משהו טוב. משהו טוב. טוב, בסדר. כבר משהו. קיצור, אני אסכן לכם פה את מה שקורה. אנחנו נמצאים בטורונטו, זה נקרא דאונטאון סקוויר. יש פה הרבה דברים, יש פה מופעי עסק, יש פה מועדוני חשפנות, יש פה מלא אוכל. אוכל זה טוב. אין פה פארים, רוצים להשתכף. זהו, כן. זה בעיה. לשתות איזה משהו. אין פה כלום. נמצא. אם תרצו. אין זו גדולה, מה זה? בסדר, נראה טוב לפחות. אפי. אפי? אפי, אני עושה סרטון מצב, תגיד משהו. שאני צריך להראות במקום הזה. אוקיי, בסדר. הולה. רילקס. הולה, זה סרטון, תגידי משהו. אפי רוצה לראות פה במודות חשפנות? אז אני בעד שנלך למודות חשפנות? שמי, לרצות זה טוב. שירה, ליטל. תגידו משהו. עזה. ממש עזה. הולה. הולה שירה. מה שלומך? טוב, אז זה פאקינג דאונטאון. יש פה, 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 כל אחלה אלף בן וכאן את הנאו, בפוקינג, דאונטאון. יאללה, בואי, תצלחו את זה. רגע, שהגענו לכאן, אז יש פה רגע. אוקיי, אחי, נגיד את זה.